בוקר טוב לכולם, יום רביעי, 16 בנובמבר, השעה עכשיו 8 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אין אימון יותר טוב לגלישה מאשר גלישה, מאשר התנועות של הגלישה. זה פשוט מושלם. אז חברים, קודם כל אני רוצה לומר לכולם שביום שישי הקרוב מתקיים יום דמו של חברת בלונקו סרף סקייט. זה קורה בשעה אחת בנתניה במתחם פיאנו, בחנות שנקראת פלז'ר. חנות סופר מגניבה של ביגוד וסקייט וכל מה שקשור ללייפסטייל. תגיעו, יהיה ממש אחלה. לגבי מצב הים, אז גלים נמוכים מאוד הבוקר של עד 20 בהתקפות. הגלים האלה ימשיכו פחות או יותר לאורך כל שעות היום, עם רוחות מערביות בינוניות שנשבו בשעות הצהריים והערב, אולי ייתן איזושהי עלייה קטנטנה לקראת הצהריים. סך הכל יום נחמד למי שרוצה להתחיל לגלוש, להתאמן, מתחילים, אחלה יום בשבילכם. טמפרטורת המים 24 מעלות, צריך כבר חליפה קצרה לפחות. מחר, יום חמישי, גלים נמוכים מאוד של 10 עד 20 סנטימטרים בהתקפות בשעות הבוקר, ים מסודר. ובימים שישי ושבת הים יורד לכמעט פלטה, לא צפויים גלים משמעותיים. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ, וחברים, יום הדמו בשישי, בלונקו סרפסקייט, תגיעו.